אנחנו רוצים לעסוק היום, לא במקרה פתחתי בשיר שלה, כי הנושא הראשון יוליך אותנו ישר למקום שיתקשר אליו. הערב בתוכנית אנחנו נשמע על דוח מבית זונות ירושלמי וגם מהעולם התחתון של הקריה בתל אביב, וגם מצא את ההבדלים בין צבי ליעל, וגם לשיר ביער במצפה מסועה, ומה שעוד נספיק, ואם נספיק יהיה רווח שלנו, אז אנחנו נצא לדרך, ואני רוצה עכשיו לצאת להתגלגל 48 שנים לאחור. עשו חשבון, 48, זה שנת 48. זאת אומרת שבינואר 48 בסרונה, שהתחילה כידוע לנו כמושבה גרמנית, היא הפכה למחנה בריטי וכיום היא הקריה בתל אביב, וזה לא חידשתי לכם שום דבר. אבל סרונה כמושבה גרמנית הייתה גם מושבה חקלאית, והיה בה לא רק בית בד שעליו סיפרתי בשבוע שעבר, אלא היה בה גם יקב, כרגיל במרתף, ואליו אני ירדתי לפני שבוע עם שבתאי כץ מראשוני חיל האוויר, שבינואר 48 קראו לחיל האוויר שירות האוויר, ואני שואל את שבתאי כץ, איפה אנחנו? שמי שבתאי כץ, ואני הייתי בשירות האוויר, ונשלחתי על ידי פרדי איש שלום, שהיה המפקד האחראי באותה תקופה על שיפוץ האוסטרים בתוך היקב. האוסטרים שהובאו מתל נוף אז קראו לזה הקיר, הוכנסו 20 במספר לתוך היקב למטה. אני זוכר כשהגענו לסרונה, אז היה שער גדול מעץ שאותו פתחנו, נכנסנו לחצר היקב, בו עמדו שתי עגלות שכפי הנראה עם סוסים היו מביאים את הענבים מהקרמים, היו סלים מקש על העגלות הללו, ואני זוכר כשירדנו ליקב היו חביות מלאות יין. שתי חביות היו ענקיות שבהן כפי הנראה הכניסו ונתנו ליין לתסוס, אחר כך היו חביות קטנות. אנחנו פינינו חלק מהחביות, הוצאנו החוצה. והיין? כולל מיכון, היין שפכו אותו. אני זוכר שהייתה גם תעלה, מין נקבע שעברה מצד אחד של היקב לצד שני, ואנחנו הכנסנו את האוסטרים לתוך האולם הגדול שבו היו החביות הגדולות של היין, ששם היה קריר יחסית, דאגנו שתהיה תאורה, ושם היינו משפצים אותם, מחליפים את כל הבד, עושים את כל התיקונים בכאן הנסה, במנועים, מוציאים החוצה, עושים את ההרצה, שגמרו את השיפוץ, היינו מקפלים את הכנפיים, מובילים לשדה תל אביב, ושם היינו מבצעים את טיסות הניסוי. אוקיי, אנחנו נמצאים עכשיו מתחת לקריה, במנהרה שהרוחב שלה בערך 80-90 סנטימטר. האורך שלה אני עוד לא יודע כי אנחנו הולכים. קירות קורקר חצויים. הגובה בערך 2 מטרים. כלומר, זה קצת מעל הראש שלי. הולכים על קרקע חולית, אפילו שלט צהלי אסור לעשן. אתה יכול לראות את שורשי האקליפטוסים, האקליפטוסים הראשונים בארץ, מבצבצים מן הקורקר מעליך. יפה. לא הרבה אנשים זוכים לראות בחיים את השורשים של העץ מלמטה. המנהרה הזאת קיימת משום שהם היו צריכים להעביר את התוצרת אל הצד השני, לפני שהייתה להם מעלית וטכנולוגיה מהסוג הזה. אז פה אולי הייתה גם מריצה שגררו בדברים. והנה הפלא ופלא, הגעת אל הצד השני, עברת את רחוב דוד אלעזר, ואתה עכשיו בתוך הארכיון של משרד הביטחון. אכן, אני רואה את המדפים ואת הארגזים. עוד מעט נגיע אל מעל פני האדמה, אל היקב, מהצד השני של הרחוב, ונראה את המנהרה הזאת מצידה השני. וגם כאן אני מפסיק את אבי משה, שהוא איש ההיסטוריה של מוזיאון חיל האוויר, וחוזר אל שבתאי כץ, שאנחנו בדרך במדרגות, ואני שואל אותו במדרגות האלה, מוליכים לאן? אנחנו יורדים במדרגות שהיו הכניסה לחלק התת-קרקעי של היקב, אבל אז היו פה מדרגות עץ, לא היו מדרגות כאלה, והמעקים גם היו עשויים מעץ. אתם עכשיו נמצאים בתוך החלל שבתוכו הורכבו מטוסי האוסטר, הם הורכבו תוך 3 חודשים, אבל כל זמן שהם הורכבו, כל הסיפור היה במחתרת ובחיסיון מוחלט, מכיוון שהם היו wanted, ממש לא עם הודעות wanted, אבל סחורה שחורה ומבוקשת על ידי הבריטים מסיבה פשוטה. הבריטים מכרו אותם ליישוב היהודי, מוגדרים כגרוטאות באיזה מכרז עודפים, כשמולם, מול המכרז הזה התחרו גם כלובי התעופה הערביים, שהם למעשה חילות האוויר הערביים. ליישוב היהודי היו אז 11 מטוסים קלים, אני מדבר איתכם על סוף 47, תחילת 48. רכישה של 20 מטוסי אוסטר כאלה מהבריטים, שצריכים להתפנות מפה עד 14 במאי 1948, תשלש את כוחו של שירות האוויר של ההגנה, ותאפשר לו לפתוח גף בנגב וגף בגליל,
ולטפל בבעיות התקופה, שהן הבעיות של הדרכים הסתומות ושל היישובים הנצורים. הנציב העליון הבריטי, ג'נרל סר אלן קנינגהם, מקבל את המידע על העסקה, מבין את ההיקפים ואת המשמעויות, מתחרט על העסקה, המסעיות מיד לוקחות כיוון ברגע שהמידע הזה מגיע, ונעות בין הפרדסים, בדרך לא דרך, דרך מולדת, השכונה המזרחית של חולון. יעקב טרנר, מוזיאון חיל האוויר בחצרים, אבל ההתחלה שלו וההיסטוריה שלו היא פה, מה עושים? אכן, הגיע לידיעתנו שישנה כוונה במסגרת הפיתוח של תל אביב ואזור הקריה שרונה להרוס אתרים שמבחינתנו הם אתרים היסטוריים של ממש, והם פשוט סיפור תחילתו של חיל האוויר. במקום שבו ביקרנו היום, ראינו את המקום שבו בעצם שיפצו, הרכיבו והכינו את 20 האוסרים הראשונים, אותם פרימוסים היסטוריים, ואת הספיטפייר הראשון שטס בשמי מדינת ישראל במלחמת השחרור. כשאני שומע שמתכוונים להרוס את המקום במסגרת הפיתוח, תחת הכותרת שכל דבר ישן הורסים כדי שהקדמה תנצח, אני חושב שזה בדיוק המקום לעצור, לעצור ולשאול האם אי אפשר לשלב את המבנים העתיקים והישנים בני 125 השנה, שלפחות 50 שנה הם שייכים להיסטוריה שלנו כאן, היסטוריית חיל האוויר. זאת הסיבה שהתכנסו כאן כולם, אוהבי עתיקות ארץ ישראל ומשמריה, כמובן כל מי שעוסק היום באיתור בשימור אתרים, וכמובן מוזיאון חיל האוויר, וכמובן כל אלה שקרובים לעניין, ואני מקווה שאנחנו נצליח לעצור את התהליך. ובנושא הזה יש מה להגיד גם ליוסי פלדמן, שהוא מזכיר המועצה לשימור אתרים. אנחנו תמיד בעד הפיתוח, כאשר יודעים לשלב פיתוח עם שימור. זהו, אנחנו נשמע לנושא הזה לא מעט פעמים, והבעיה היא איך שומרים גם על הכביסה שלמה וגם על הזאב סבא.